שלום למתי פרדו, מסטודיו מטילדה. נכון. טל שלנו היפה על ידך. מהממת. עכשיו, טל שלנו הולכת הכל בשחור. כן. מתאפרת איך, טל? פס שחור. די, פס שחור. שחור, שחור. גם אני רואה לך שחור בעיניים. אני רואה לך, כן, כן. גם רק פס שחור? אני בדיוק, סיפרתי לה שאני לא מסוגלת אפילו את הטורקיז, הכחול שלפעמים משנים, אני לא מסוגלת. אל תגידי לי שאת הולכת גם עם בורדו בשפתיים. לפחות השפתיים שלי לא שחורות. לא, אבל טבעי, מאוד על גבול מה הטבעי אנחנו שדיברנו. עושים איתה? בחורה צעירה. אבוד. צעירה, היא בת 26. אנחנו רוצים שהיא תתעורר. צבע. צבע לגמרי. אז באמת, רציתי להראות אייליינרים, שהיום יש אותם בהמון צבעים, וטל ככה דיברה איתי מקודם שהיא גם ישנה מעט, וכל היום היא בעבודה ולומדת, ואז היא מגיעה בערב לרקוד סלסה, ובסוף היום היא כבר לא נראית כמו שהתחילה את היום, כי האיפור נמרח. אז כל האייליינרים האלה, אפשר להכניס אותם גם לתוך העיניים. מה זאת אומרת? בתוך העין, במקום עיפרון בתוך העין, במקום עיפרון שחור, תראי לי. אני יכולה להניח עיפרון בצבע. אני אניח לטל משהו יותר טבעי, שלא ככה תילחץ לי מהטורקיז. כן. וזה בעצם ייצור עמידות ליום שלם. זאת אומרת שאם היא קמה בבוקר, היא תפרה ב-5 אמרתי שאת קמה? כן. יופי. 5 בבוקר. והיא רוקדת סלסה באיזה שעה? אני נשארת לרקוד על 2:30. זהו, מתחילים לרקוד מאוחר. ו10 בערב. תסתכלי למעלה בבקשה. אנחנו פשוט מניחים את זה ממש בטפיחות, לא כמו ציור של עיפרון, בשביל שלא ישרוט את העין. זה ששם בפנים את הצבע הבהיר זה מגדיל את העין, נכון? נכון, גם לטל יש סך הכל יש עין מבנה, בוכות. בדיוק. יש לה כאילו עיניים... נפולות, נכון, עין בוכה ועין קטנה. אז בגלל זה אני מניחה גם את ההגדלה בתוך העין. כן. מלמעלה, אני תכף יוסיף איזשהו גוון של צבע. וזה יישאר לי כל הזמן? זה יישאר לך כל הזמן. העין מלוכחת, היא דומעת, היא לא מורידה את האייליינר, כי הוא עמיד, זה האייליינר כמו שאנחנו עושים למעלה. הבנתי. בגלל שאנחנו מדברים באמת על המבנה של טל, אז אם אנחנו מסתכלים, המבנה שלה, כמו שאמרנו, העין יורד למטה, כן. ואם אני אשים צבע ככה על כל האף, זה ייראה כמו פנס. אז איפה אנחנו מכניסים את הצבע? שזה אני, דרך אגב, לא יכול לסבול. את אלה שבאים עם פתאום כחול, והכחול הוא עד כאן, עד הגבה. בדיוק, כאילו אין מעברים. זה נורא. כמו של פעם. גילוי נאות, ככה הייתי מסתובבת תקופת מה, עד שיסבירו לי שלא ככה מתאפרים. מעולה, אז עכשיו אנחנו נסביר לך איך מתאפרים נכון. אני דווקא לוקחת צבע. אני לוקחת ורוד פוקסיה, טבעה לי קצת. וואי. אוי, זה חילו רעדה עבר כל עוד בגופך. אני לא רואה את זה במראה, זה בסדר. לא, תראי ואת תאהבי. ואני מכניסה בעצם בכפל, בשקע, תעצמי בבקשה טל, ואני מחממת את השקע כלפי מעלה. מה שיקרה זה בתחושה... זאת אומרת, מתחת לעצם של העין. בדיוק, על השקע עצמו, וזורקת לכיוון העצם. אני תמיד נזהרת לא להיכנס שליש פנימי, ולא לצאת לסגור את העין. מה שיקרה זה יחמם לטל את המבנה, ואם היא תפתח, העין תיראה הרבה יותר גדולה ופקוחה. אני גם אוהב את זה שבאמת לא הלכת, אלא הלכת על משהו שהוא חם, מהגוונים היותר אדומים, ולא הלכת על הגוונים הכחולים. נכון, אנחנו צריכים משהו חם גם מבחינת הגוון של טל, גוון האור, שהוא יותר שחום, הצבעים המחממים נראים יותר טבעיים. אני רוצה להיות עם טל עדיין במה שהיא אוהבת. אני לא רוצה לעשות לה שינוי עכשיו, היא לא אמורה להשתנות. אני רוצה ללכת עם מה שהיא אוהבת ולשדרג את זה. ומה לגבי השפתיים? זהו, אז גם פה אפשר להקפיץ בצבע. זה לא חייב לבוא גם וגם וגם, אבל צבע בשפתיים תמיד נותן עוד חיות, וגם אם זה עובד עם שחור, בתקווה שהיא תפסיק ללבוש רק שחור. היא תפסיק. שאני לא אצליח להרוס אותה מאוד. זה בסדר, אני מצליחה לעבוד. זהו, ובחרתי לה את הגוון הסגלגל ורוד, כי הוא גם נורא טרנדי, וגם הוא מתאים לגוון האור שלה. אז לקאות אור יותר, שחומות אור, עדיף גוונים קהים ודומיננטיים. ולא אדום בולט. בדיוק. תמיד אומרים שאם הולכים, צריך להחליט על מה הולכים, או שפתיים או עיניים, לא שניהם, נכון? נכון. עדיף, בטח ובטח לתקופה שאנחנו נכנסים, לתקופת האביב, שהצבעים ככה נרגעים, אז אנחנו יכולות לתת את הדגש או בשפתיים או בעיניים. מתי פרדו, תודה רבה שבאת אלינו, אני משאיר בידייך את טל. תודה רבה. להתראות. ביי ביי.